מצוינת, משמעותית, כפי שאתם רואים פה, מופיעה בספר אחד שמות מקו ד' ללמד ד', בכל זאת הרבה מילים, כולם מילים קשורות וחשובות. מה חיפשנו ומה מצאנו? רצינו לדעת אולי התורה תיתן לנו איזה פתרון אמת לבני ישראל, המצב קשה, המצב נורא, ללא ספק. אולי יש איזה פתרון. פעם אחת בתורה מופיע פתרון אמת. חיפשנו לבני ישראל, מופיע קצת רחוק, אגב לבני ישראל, בעצם לעולם כולו. אם כן, מה המיקום? דרך אגב, פרקים מאוד משמעותיים. ומה באמת ראינו פה? דבר בולט תכף. שמרתם את השבת. שמירת השבת זה היסוד. אם לא בריתי חוקות שומר וארץ לא שמתי. בריתי זו התורה. זה השבת והתורה. ידוע, ברית עולם, השבת. ביני, אות היא ביני ובין נכם לדורתכם, לדעת כמובן כי אני השם מקדשכם, שמרתם את שבתותיי, כי קודש היא לכם, מחללי עמות יומת, ככל עושה מלאכה, נחרטה נפשו, לא יאומן. הסתכלתי פה אולי איזה תאריכים מעניינים, אז ראינו פה את התאריך מתשפ"א, שתהליך הגאולה, משך מפה. מה הפסוק הזה ממש מדבר על מצב? ורק כל העם אשר אתה בקרבו את מסע השם, כי נורא הוא. נו, כמובן, זה התקווה שנראה את השגחת השם. משה ואליהו מופיע פה, ידוע שמשה ואליהו יבואו ביחד. משה עד כי יבוא שלו, את הגימטריה. כל מה יש פה עוד? הדבר המדהים ביותר שמופיע פה בטבלה עולם קצת למעלה, מופיע פה גם תשובה, בגלל שאין ישראל נגלים אלא בתשובה בזכות אמונה. בזכות אמונה אומרים חז"ל, יעשו ממצרים בזכות אמונה, נצא מהגאולה הזאת, נזכה למשיח. וכמובן התורה ואפילו מקדש. מה ששמתי לב פה, וזה הדהים אותי, ה-תשע"א, שנת שמיטה, תשע"ו, מוצאי שמיטה. דרך אגב, התף הזאת היא גם התף של תשפ"ב, שזה שמיטה. אבל בכל התורה כולה, הפגישה הכי טובה ב-תשע"א, השנה של תשע"א, שמיטה, ותשע"ו, זה פה. הצורה הברורה ביותר והיפה ביותר של תשע"א ותשע"ו, שמיטה ומוצאי שמיטה, שקשורים ביחד, בכל התורה כולה מופיעה פה, פשוט לא יאמן. והרבה הרבה רמזים היו שתשע"ו, מוצאי שמיטה יותר שנה הרי לא יהיו גאולה, המון רמזים, אפילו הגימטריה של תשע"ו 776, לפני 777 מלכות, הגימטריה של ביאת המשיח, תשע"ו, המון המון רמזים, אבל כנראה הייתה תשובה חסרה. כן, התשובה באדום, אין ישראל לגלים על התשובה, אומר הרמב״ם. צריך לחכות, נו, מי יודע מה יביא את ישראל לתשובה, את אותו איראן. כל זאת, פילי פלאים, מופיע פה תורה בהקדמה, בהגבלה, משיח, מקדש, בן ישי מופיע, דילוג די גדול, הוא מופיע פה, מעניין, בן ישי. אם כן, כפי שאמרתי, הפגישה הכי טובה של תשע"ו, שמיטה מוצא שמיטה, שמופיע בו, ובכל התורה כולה, בדיוק עם פסוקים שקשורים לגאולה, התשובה, אמונה, משיח, ופתרון אמת. פתרון אמת זה יהיה כשישראל עשו תשובה,
והזמן המתאים ביותר לזה, כפי שכתוב בספרים, זה מוצאי שמיטה. משיח יבוא מוצאי שמיטה, כפי שגמרא אומרת, בסנהדרין צדיק זין א', בשביעית מלחמות, אוהו, מוצאי שביעית משיח בה, לא כנראה שצריך את התשובה, צריך את האמונה, צריך שמירת התורה. מה נעשה? שלום יום, ערב רב, לצערנו לפיד, לפידים, ליברמן, מרץ שמאל, נגד התורה, נגד הקדושה, לא. איך אפשר לזכות לגאולה? אבל כנראה הקדוש ברוך הוא כבר ידאג שנעשה תשובה, בששת הימים גם. מצב עוד דומה היה, ביקשו אז מישיבות שלמודי 24 שעות, ידוע. כן, רצו לישיבות, ראו, חצי תל אביב כבר עשו לבית גברות, בגלל שבאופן טבעי האווירונים של המצרים שם, הם היו מתעופפים וזורקים פצצות, מה היה, אבל הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, עשינו ניסים. מקווה שגם עכשיו יעשה, זה מה שהגמרא אומרת, אם ישראל עושים בתשובה. מעיד מלך קשה כמה, נשמע נאי היום, 100,000 טילים, לא פשוט. בכל זאת, טבלה מעניינת, לכמה פסוקים, מאלה שמספר הפסוקים, הדילוג זה גימרת לבני ישראל, אם מה קורה? 68, 67, זה גימרת לבני ישראל, אם מה קורה? נו, יש פה מסר חשוב לבני ישראל. מאות לאות אפשר לראות, כן, זה היה למעלה, לא שמנו את זה, אבל מספר האותיות מאות לאות מתפרון, באמת בין אות לאות זה 607 אותיות, שזה גימרת לבני ישראל, כן, מסר חשוב לבני ישראל. תעשו תשובה, תאמינו, תקיימו את התורה, את השבת, תזכו לראות ניסים גדולים, כן, כל העם יראה. מיטב שנפה א', זה מעניין, שלפי החתם סופר, זה ההתחלה התקופה מהשפעות ירים אביון, כלומר, מצב של השפעות שעם ישראל עדיין אביונים והשפעות רוחנית, וזה התהליך שיביא לגאולה. אם כן, טבלה מעניינת, חשובה, משמעותית ואקטואלית. מקווה שאנשים יתייחסו לזה, אבל השטן עשן חזק. אם כן, טבלה מעניינת משמעותית ביותר.